טוב, אז הגברה יש, קיוסק יש, תפאורה המדריכות כבר הכינו, צ'ופר לצוות מוכן. מה עוד? משהו חסר לי. מה עוד צריך לעשות? יואו, הבר מצווה של הסניף. לא עשינו בכלל כלום. הלו? נגר, מה המצב? זאת חן. יופי. שומע רגע? פשוט יש את הבר מצווה של הסניף, 13 שנה וזה, ולא הכנו כלום. אז יש מצב אתה עוזר? מה נקעת עכשיו את הרגל? נו באמת, תהיה שנייה רציני, אני אומרת לך יש בר מצווה לסניף ושום דבר לא מוכן. טוב, לא משנה. ביי. למי אני יכולה להתקשר? שינדלר תמיד עוזר. שנייה. הלו? שינדלר, מה קורה? שומע רגע, אני יודעת שאתה טוב בהפקת אירועים, אז ככה התקשרתי אליך כי יש את הבר מצווה של הסניף וצריך להכין כלום. צריך להכין הכל, סליחה, לא הכנו כלום. מה עכשיו תקוע בצבא? נו, אז תגיד למפקד שלך שאתה צריך להשתחרר כי יש לך אירוע משפחתי. נו, שינדל, אנחנו צריכים עזרה. טוב, לא משנה. ביי. למי עוד אני אתקשר? ויגדור, היא תמיד עוזרת בהכל. כל השנתיים האלה היא עזרה לי, אני אתקשר לויגי. מיכל, מה קורה? שומעת שנייה? אנחנו צריכים עזרה עם הבר מצווה, שום דבר לא מוכן, כלום, שכחתי מזה לגמרי. נו ויגי, עזרת כל השנתיים, תעזרי בעוד משהו קטן, נו. מה עכשיו בת מצווה לאחותך? נו, תדחו את הבת מצווה. הבר מצווה יותר חשוב. טוב, נו. טוב, תודה בכל זאת. ביי. אני חייבת למצוא מישהו שיעזור לי להרים את הבר מצווה הזאת. חייב להיות מישהו כזה. חייב. בואו נסתכל באנשי קשר, למי עדיין לא התקשרתי כבר. יואו! אוריה קרמי. אין, בדוק הוא יעזור לי. כבר כמה פעמים הוא עזר לי בכל מיני דברים, אני חייבת להתקשר אליו. הלו? מה קורה, אוריה? מה נשמע, חן? שומע? יש את הבר מצווה, לא עשינו כלום, אתה חייב לעזור עם הבר מצווה. חייב, אין, בקושי יש אנשים. לא, רגע קמתי. מה בר מצווה? בר מצווה לסניף? מה? 7 בבוקר, אני מת מעייפות. אבל חייב עזרה, אתה מבין כמה דברים יש לעשות? זה בר מצווה לסניף, זה קורה פעם בחיים, פעם ב-13 שנה, פעם בחיים. די, נו. אוריה? מה יש לו זה? אוריה? מה הוא מנתק לי? איזה חצוף. אני מקשרת עליו עוד פעם. הלו. כן, נו, חן. אוריה, נו תקשיבי שנייה, חייב לארגן את הבר מצווה הזאת. אין ברירה, חייב לעשות אותה. אתה חייב לעזור. בסדר, אני מבין שיש בר מצווה, אבל אני עייף, השעה 7 בבוקר. טוב.
אני קם, אני מתארגן. 2 דקות. 2 דקות, אני מתארגן, אני אחזור אליי. יש, יופי, מצוין. מצוין. לזה אני אדאג. טוב. אז תעדכן אותי. ביי, להתראות. ביי. יש! איזה בוקר טוב. מה אתה עושה כשאתה קם בבוקר? את אותם הדברים אבל לאט. מה אתה רואה כשאתה קם בבוקר? ברובם אני לא מוצא אותה, אני לא מוצא אותה. מה אתה שומע כשהרוח מיילדת? את השיר העצוב שלא נכתב. אתה יודע כשהרוח על הדלת, שנמאס לי כבר לשמוע על הסתם.
את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו ברננה. עבדו את השם בשמחה, בואו לפניו. דעו כי השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא... במסיבות הבר מצווה של סניף עזרא אלעד, המסיבות התחילו לאור היום ונגמרו לחושך הלילה. מסיבות סוערות, כולם שמחים, כולם עובדים. מה גדול היום הזה, יום הבר מצווה של סניף עזרא אלעד בתולדות העיר אלעד, 13 שנים. הילדים מאושרים ועובדים. תודה רבה לכם, שניפגש רק בשמחות. נעים להכיר. השם הוא האלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו. כי השם הוא האלוקים. סניף עזרא אלעד המדהימים, המון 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 מזל טוב לרגל בר המצווה, שבאמת נזכה לשנה של צמיחה, שנה משמעותית, שנה של עשייה, ואני מקווה שיהיה לנו רק טוב ונוכל ממש לעלות על המעלה. בהצלחה. נחשון פרץ את דרך התורה, מעבר למסך חיבוק של אחיה, חירות, עצמאות וחופש של דרור, המטבן הסיפור ולנצח נזכור. משהו במבט ממול יוצר את החיבור, משהו בלי מילים הוא חלק מסיפור. יש בי כוח שנטעו בי עוז ואמונה, סיפור שלי של עם ושל אומה. משנים עתיד, להיות בתנועה אל עבר חזון, מנהיגות צומחת מאתגרת דמיון, שליחות בעורקים עוצמות אחרות, סיפור אשר חורז את כל העולמות. עזרא, אני מאמין, מי שלא היה שם לא יבין, לגלות בעולם את הקודש בחול. עזראים מתחברים לסיפור גדול. עזראים מנהיגים בחו"ל, עזראים משנים מציאות, תורה עם דרך ארץ בחיבור מתמיד, הטובים לעזרה משנים עתיד.
רצון, יש תנועה שלא הולכת לישון, עם אמת גדולה, בלי סיסמאות, חינוך בתנועה שיודעת לראות, רגש פשוט ועמקות גדולה, תנועת עזרה, זה הסיפור שלה. עזרה עם מנהיגים באיכות, עזרה עם משנים מציאות, תורה עם דרך ארץ בחיבור מתמיד, הטובים לעזרה משנים עתיד. בשבילים כל כך שונים כל הדרך עד אליך, ניצוצות שלא קוראים לי להשלים את החסר, להדליק עוד כוכב בשמיים. השוני שבינינו בכל זאת כל כך דומים, זה הדם שזורם בתוכנו, כי כולנו יהודים. תן לי יד, לא לבד, רק ביחד
אל תפחד, תשאף לדעת, אל תדאג עוד תקיים. מי שבידו לגעת, יש שבליבו עוד לנחם. אל תפחד, ימים יבואו ועונות שנה תחלוף, אתה תראה שעוד נגיע אל הסוף. אל תפחד ממציאות נושכת ואנשים קרים, כל אחד סוחב בבטן ומעט שעליהם רואים. כמה כוח יש ברגע והנצח אין לו סוף, בכל דמעה שעוד תרד יגיע הצחוק. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וקדימה אל האופק, אל השמש הטובה, זה רחוק אבל תגיע, קצת עייף וקצת צמא לאהבה שמחכה לך, תקטוף אותה כפרי בשל, ואז תנוח, תרדם בצל. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה הרגע, הנה בא השעה, מה תביא את הרוח, מה ימיס את הדממה, ויש סיבות לכל דבר, יש חלום שלא נגמר, בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. בסוף הדרך עוד תהיה מאושר. וזה